ערב טוב, אני אשתכל לפתוח את המעגל המדעי של הערב שלנו. אנחנו חילקנו את הערב למעגלי פעילות שונים, ועל מנת שלא נתפוס את הראש, או שנתפוס את הראש בזמן, אנחנו זקוקים לפעילות ומחקר מדעי בתחומים הללו. האתגרים הסביבתיים הם אתגרים מורכבים, גם במרחב וגם בזמן, אתגרי שינוי האקלים אולי הם בין המורכבים יותר מבין אתגרי הסביבה. וכאן אנחנו נשמע במושב הבא, גם מפיו של פרופסור יואב יאיר במחלקה למדעי הטבע והחיים, על הפעילות שנעשית במישור הגלובלי, נקרא לזה, על ידי ה-UNFCCC, הפאנל המדעי של המדענים שעוסק בהתחממות האקלימית. אבל כמובן שלא מספיק, לא מספיקה הפעילות הגלובלית המדעית, אלא צריך להוריד את הדברים לרמה המקומית ולהבין איך המודלים הגלובליים מתממשים במדינות השונות. וכמובן שאנחנו מתעניינים מאוד במדינת ישראל, ועל כך ידבר דוקטור ברוך זיו, גם הוא מהמחלקה למדעי הטבע והחיים. תהנו.